This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please visit LibriVox.org. And now, Genesis 49, Perek Mem Tet. ויקרא יעקב אל בניו ויומר, האספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. הקפצו ושימו בני יעקב ושימו אל ישראל אביכם. ראובן בחורי, אתה כוחי וראשית אוני, יתר סט ויתר עוז. פחז כמיים, אל תותר, כי עלית משכיבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. שמעון ולוי, אחים, כלי חמאס מכורותיהם. בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי. כי ואפם הרגו איש, וברצונם יקרו שור. ארור אפם, כי אז ועברתם, כי קשת, אכלכם ביעקב ואפיצם בישראל. יהודה, אתה יודוך אחיך, ידך בעורף אויביך, השתחוו לך בני אביך. גור אריה יהודה, מטרף בני עליתה, קרא רבץ כאריה, וכלבי מי יקימנו. לא יסור שבט מיהודה, ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילו, ולא יקת המים. אוסרי לגפן עירו, ולסרקה בני אתונו, כיבס ביין לבושו, ובדם ענבים סוטו. חכלילי עיניים מיין, ולבן שיניים מחלב. זבולון לחוף ימים משכון, והוא לחוף אוניות, וירחתו על צידון. יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. ויער מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעמה, וית שכמו לסבול, ויהי למס עובד. דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. יהי דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח. הנושך עקבי סוס, ויפול רוחבו אחור. לישועתך קיוויתי אדוני. גד גדוד יגודנו, והוא יגוד עקב. מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. נפתלי איילה שלוחה, הנותן אמרי שפר. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה עלי שור. וימררוהו, ורובו, ויסתמוהו בעלי חיצים. ותשב באיתן קשתו, ויפוזו זורעי ידיו. מידי אוויר יעקב, משם רואה אבן ישראל. מאל אביך ויעזרך, ואת שדי ויברכך. ברכות שמיים מעל ברכות תהום, רובצת תחת ברכות שדיים ורחם. ברכות אביך גברו על ברכות הוריי, עד תאוות גבעות עולם, תהיינה לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו. בנימין זאב יטרוף, בבוקר יאכל עד, ולערב יחלק שלל. כל אלה שבטי ישראל, 12, וזאת אשר דיבר להם אביהם. וברך אותם, איש אשר כברכתו ברך אותם. ויצב אותם, ויאמר עליהם, אני נאסף אל עמי, קברו אותי אל אבותיי, אל המערה אשר בשדה אפרון החיתי, במערה אשר בשדה המכפלה, אשר על פני ממרא בארץ כנען, אשר קנה אברהם את השדה מאת אפרון החיתי לאחוזת קבר. שמה קברו את אברהם ואת שרה אשתו, שמה קברו את יצחק ואת רבקה אשתו, ושמה קברתי את לאה. מקנה השדה והמערה אשר בו מאת בני חת. ויחל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבע ויאסף אל עמיו. This concludes the reading of Genesis 49, פרק מם תת.